חזרנו, אחת התפיסות הכי נפוצות לגבי המוצרים של אפל היא שמדובר במוצרים מאוד יקרים. כבר כמה שנים שאפל מציעה, למי שלא רוצה לשלם כל כך הרבה על האייפונים המתקדמים, את האייפון SE. זה אייפון שהוא מוזל יותר. הבעיה היא שבניגוד לאייפונים רגילים, את האייפון SE, אפל לא נוטה לעדכן מדי שנה עם עדכונים, אתם יודעים, חומרה עדכנית, ומאז 2022 לא ראינו בעצם שום חידוש במודל הזה, אז כאילו הם שרים את זה בצד ולא ממש מטפלים בזה. אבל כל זה עומד עכשיו להשתנות, כשאפל עומדת להשיק את הדור הרביעי של אייפון SE. שלום לספיר גרמן. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? בסדר, אני אפילו לא ידעתי שזה עוד קיים ה-SE, כי את יודעת, אני חדשני, אני יוצא האייפון, אני הולך על הכי יקר, הכי זה, אני לא יכול, גם אם אין שום חידוש, אני חייב אותו, זה מחלה. כן, ברור. זה לא... אתה הדבר הראשון שיוצא, עוד לפני שזה יצא בארץ, חייב שיהיה לי, ואם יש למישהו אחר לפניי נכנס, אבל זה בעיה פה, זה לא בעיה טכנולוגית. נכון. מה לעשות? אבל האייפון SE הוא נוצר בעצם לתת אפשרות לאנשים להתנסות עם כל הפיצ'רים של האייפון, אבל בזול יותר. נכון. אבל לא השתנה כלום 2022, ועכשיו כן משתנה. נכון, אז כמה עניינים בנושא הזה. אפל שבוע הבא הולכת להכריז על זה שהיא מוציאה את הדור הרביעי של אייפון SE, מכמה סיבות. הסיבה הראשונה והכי חשובה זה שהיא רוצה להשתלט גם על השוק של האנשים שלא רוצים לקנות את האייפון היקר ב$1,000, אלא על השוק שיכול לקנות את האייפון גם ב$400, $500. יש כמה סיבות לזה. קודם כל, התחרות מול אנדרואיד, שכרגע... כן, באנדרואיד יש מבחר ענק, אתה יכול לבחור, יש לך מבחר של יכולות ומבחר של מחירים. נכון, אז קודם כל יש להם מבחר ענק, ואפל מפגרים מאחור, והם לא רוצים להיות בסיטואציה הזאת, א', וב', מה שחשוב לאפל זה שלא רק יקנו את המכשירים שלהם, אלא גם שישתמשו בשירותים שלהם. כל השירותים שלהם, של האפל פיי והאיי-קלאוד וכל השירותים האלה. אם יקנו יותר מכשירים, כנראה שגם מה זה כנראה? בהכרח ישתמשו גם בשירותים שלהם. הם גם הולכים להגדיל, תכף נדבר גם על זה, את מגוון השירותים שלהם, וזו הסיבה העיקרית. הם עושים את זה, קודם כל הם נותנים גם עיצוב חדש, הכפתור בית העגול הזה המיושן הולך זה פעם היה הכפתור של טביעת אצבע, נכון? נכון, אז זה הכפתור הזה, הוא עדיין נמצא בדור השלישי, בדור הרביעי הוא הולך להימחק לחלוטין, הם לא רוצים זכר לדבר הזה, זהו, זה לא חדשני, זה כבר לא חלק מהם. אז מה, יהיה זיהוי פנים? אז כן, יהיה הכל בזיהוי פנים, ובנוסף הם הולכים להתקין שם גם מסך יותר גדול, וגם הם הולכים להתקין את המעבד A18 עם כל הפיצ'רים של ה-AI וכל היכולות. כל העדכונים האלה הולכים להיות קיימים באייפון. ועדיין נשאר במחיר סביר? כן, סביב $400-500 לאנשים לשוק הביניים, שזה ממש אופציה טובה, וכמובן, אפל רוצה להשתלט. הם הודיעו מתי זה יקרה? לא, שבוע הבא הם מכריזים. שבוע הבא הם יכריזו. כי ההכרזה הגדולה שלהם היא תמיד בספטמבר, נכון? אז זה הכרזת ביניים כזאת באמצע הדרך. תמיד הם משאירים לעצמם כל מיני הפתעות כאלה באמצע, שלא יהיה לנו משעמם אף פעם. במיוחד שסמסונג עכשיו לא האחרונה הכריזה על המוצר שלה, אז הם חייבים לתת בראש עם איזה משהו, תמיד. מה חמי אומר לי? רובוט שתוקף אנשים, שתוקפים רובוטים? בן אדם שתוקף רובוט. אני לא יודעת אם שוטטת לאחרונה באינסטגרם, בטיקטוק. אני כל הזמן מסתובב שם. אז אני לא יודעת אם נתקלת בסרטון ממש מזעזע של כמה אנשים די מוכרים ברשת, שממש מכים רובוט. מכים אותו באלימות קשה, עושים עליו סוג של דחקה, בוא נפיל אותו. הנה, מה רואים? מה זה? זה אותם אנשים שממש מסתובבים סביב הרובוט הזה ודוחפים אותו ומרביצים לו ומפילים אותו. באיזשהו שלב הוא גם מנסה להתנגד, אבל זה רובוט בסוף, אסור לשכוח. הרשת סוערת על הסיפור הזה לחלוטין, זה פשוט... זה קריאה לאלימות הדבר הזה. גם לברזל, אסור להפעיל אלימות נגד ברזל. כן, תשמע, מה יקרה כשהרובוט הזה ילמד להחזיר, למשל, או לא יודעת, לך תדע לאן זה יוביל. זה תלוי במה ילמדו אותו, יכולים לתכנת אותו שהוא יחזיר. נכון, זה עדיין רובוט. זה הכל תלוי מה יקרה, אבל העניין פה הוא יותר גדול ויותר חינוכי. אם אתם עושים דבר כזה, זה קודם כל לא כל כך מצחיק, כי זה אלים. בשורה התחתונה זה אלים. גם שזה רובוט. גם כשזה רובוט, זה אלים. זה אלים, היום זה רובוט, אבל מחר מה? ילד קטן שרואה את זה, או... קבל לגיטימציה, נכון. בדיוק, הלגיטימציה הזאת, להפעיל אלימות על משהו. איזה רובוט זה בכלל? מה זה הרובוט הזה? זה רובוט אנושי, אחד מיני רבים. כן, מתחיל יותר ויותר. יש יותר ויותר חברות שמייצרות אותם. נכון, יש המון. אני, כמובן, אופטימוס הוא כן, הוא אהוב עליי, אבל יש ואת לא מלא תרביצי לאופטימוס. אני, מה פתאום? אני רק אלטף אותו, רק שינקה לי את הבית. כנראה שהוא לא ניקה את הבית, אז תתבנו עליו, לא יודע. זה עדיין אלים ולא בסדר ולא חינוכי.
בוא נחזור שנייה לאפל. אז באמת, כמו שדיברנו, אפל אוהבת להיות בפרונט ולהשתלט על כל מיני שווקים, וכמו שאנחנו מכירים את אפל, אז היא מאוד אוהבת להפיל את המונופולים. אז עכשיו היא הולכת להיכנס חזק לשוק הכרטיסים. זאת אומרת שהיא רוצה שכל מי שירצה להזמין כרטיסים, יזמין את הכרטיסים דרך הטלפון שלו, דרך האייפון. כרטיסים האלה מופעים? כרטיסים למה? כן, מופעים. כל כרטיס שאתה רוצה לרכוש, שזה לא יהיה... ספורט, מופעים, כל דברים האלה. הכל, ספורט, מופעים, כל כרטיס שעולה בראשך ואתה רוצה לרכוש אותו, אתה תעשה את זה דרך הממשק של אפל. הרעיון פה קודם כל להפיל את המונופול של טיקט מאסטר, שהוא כרגע מונופול די גדול, ורוב האנשים משתמשים בו, אז זה דבר ראשון. וגם הם אומרים שהם יורידו את העלויות של העמלות. הם טוענים שהעמלות שהם לוקחים הן גבוהות מדי בגלל שהם מונופול. הם אומרים, בואו, אנחנו נותנים לכם יותר שקיפות, ואנחנו נוריד לכם את העמלות, אז שווה לכם, יהיה לכם שווה יותר לקנות מאיתנו. בגלל זה, למה, זו הסיבה שאפל לא נופלת, כי הם לא מצליחים לחדש בהארדוור, כאילו בברזלים, כמה התחדש פה בשנים האחרונות. נכון, אז הם מחדשים בשירותים. בדיוק. אז החנויות שלנו נותנות לך מגוון אפשרויות, סרטים, מוזיקה, עכשיו כרטיסים, זה לא נגמר. בדיוק, הם השתלטו בעבר על שוק המוזיקה עם אייטיון, אז עכשיו הם משתלטים על זה עם הכרטיסים, אבל בסוף הכל יהיה, הם גם בטח יוסיפו לזה כל מיני ממשקים, שתוכל אוטומטית לקנות מהאפל פיי וכל מיני כאלה. אפל יש להם שיטה, הם לא תמיד ראשונים בהכל, אבל הם עושים את זה יותר טוב. אז היה שיר פעם, What you can do, I can do better. זאת אומרת, הם לא תמיד ממציאים, הם המציאו כן את המסך, הם היו ראשונים שעשו את המסך וזה, אבל הרבה פעמים סמסונג המתחרים עושה את זה לפניהם, אבל כל העילה הולכת אליהם. זאת אומרת, סמסונג עושים דברים לפניהם, ואז פתאום אומרים, רגע, זה אפל המציאה, לא, זה סמסונג המציאה. נכון, תשמע, זה מהלך מאוד חכם, לראות על אחרים משהו שהם המציאו, ופשוט לעשות אותו יותר משופר, יותר איכותי, וזה יוצא פצצה. דבר אחד, הם קבעו סטנדרט, שהם אמרו, אין יותר חוטים, אנחנו עושים בלוטוס עם האוזנייה, או שלמשל הם הכריחו אותנו, שהם הוציאו את החור מהטלפון, הם הראשונים שהוציאו את החור מהטלפון, אמרתי, איך זה יכול להיות, מה נעשה? אתה תסתדר ותלמד להסתדר בלי חוט. נכון, הם מחנכים את השוק, הם פשוט עושים חינוך. חברה מטורפת. לא סתם המניה לא מפסיקה לעלות כל הזמן, גם כשהיא יורדת, יש לך אפל, תשאיר. פשוט להשאיר שם את הכסף. עוד משהו בזה סיימנו? כרגע סיימנו. זהו, נתראה מחר, אל תדאג. יפה, מעניין. אני אשמח. תודה. תודה.